טוב, אנחנו ממשיכים עם פייתון, עם הנושא של טרטל, מה שלמדנו השנה בעצם. אז הדבר שאני רוצה לעשות בסרטון השני הזה, זה אחד, ליצור מסך פשוט, ולהציב בו דמויות. בסרטונים הבאים נראה איך אנחנו גורמים לתנועות לנוע, וגם עוד כל מיני דברים, כמו התנגשויות ודברים כאלה. אז אני מזכיר לכם דברים שראינו, שקודם כל כדי לעבוד עם טרטל אנחנו צריכים לייבא את הספרייה של טרטל, כי בעצם בפייתון הבסיסי הוא לא קיים, וצריך לרשום בהתחלה אימפורט טרטל כדי שנוכל להשתמש בו. יש לנו אפשרות ליצור שני דברים בגדול בפייתון. אחד זה ליצור מסכים, ושתיים זה ליצור דמויות. בדרך כלל יוצרים מסך אחד, אם כן רוצים שיהיה מסך שיפתח מסך, אבל בדרך כלל יהיה מסך אחד. אוקיי, אז נקרא לו סקרין, זה השם שניתן לו, אפשר לתת לו שם אחר. ואנחנו בעצם קוראים לפעולה סקרין עם S גדולה, שקיימת בספרייה של טרטל, אתם רואים את זה פה, זה הטרטל הזה. סקרין עם S גדולה וסוגריים, סוגריים זה פעולה, אתם כבר מכירים את זה, שבעצם יוצרת לי מסך. יש קטע בפייצ'ארם וגם אני חושב בגרסה האחרונה של רפלית, שכדי שהתוכנית לא תסתיים ותיסגר אוטומטית, צריכים להוסיף בסוף, ממש בשורה האחרונה של התוכנית, את הסקרין נקודה מיין לופ, או את השם שנתתם לחלון שלכם נקודה מיין לופ. אני אריץ את זה, והנה יצר לי חלון לבן ריבועי פשוט. שני דברים שאפשר לעשות, אפשר לעשות הרבה יותר, אבל דברים הכי בסיסיים. אחד מהם זה לשנות את הגודל של המסך, על ידי הפונקציה שנקראת setup, ואתם רואים שיש פה סקרין נקודה זה בעצם פונקציות ששייכות לאותו סקרין, לכן הם ישפיעו על אותו סקרין. setup מאפשר לי לשנות בין היתר את המידות של המסך, גם את המיקום שלו, יחסית למסך שלי במחשב. את המידות אנחנו רושמים גובה ורוחב, אוקיי? בעצם כמו טלוויזיה. אז רוחב באנגלית זה width, אתם רואים, הוא כבר נותן לי פה השלמה אוטומטית. אני רוצה שהוא יהיה טיפה יותר רחב מאשר גבוה, אז אני אתן לו פה 1200 על 800, ואפשר להריץ ולראות שהוא שינה לי את גודל המסך. אוקיי, אז 1800 זה אולי טיפה גבוה, ננסה לשנות את זה ל-700, ואז הוא תופס לנו את כל המחשב. עד למטה של המחשב לפחות. סליחה. אוקיי, עוד משהו שאפשר לעשות זה לשים צבע רקע. אז אם אנחנו נפעיל את הפונקציה background, אוקיי? BG color, background color, שהיא בעצם פונקציה שנותנת לנו אפשרות לשנות את הצבע. ראינו שיש עשרות צבעים מוכנים מראש שאפשר לשנות בפייתון. אפשר גרין, יש כל מיני צבעים יותר עדינים שאני ממליץ עליהם לרקעים, light green, light blue וכל אלה. ואז כמובן לא לשכוח את הגרשיים, כי אנחנו מדברים על מחוזת. ואז יש לי פה light green, אני יכול לשנות את זה, אני מניח שגם light blue קיים. להריץ מחדש, הנה, שיניתי את זה ל-light blue. זהו, זה הסרטון השני, ראינו איך אנחנו בונים את המסך. במסך הבא נראה איך אנחנו מציבים דמויות